שמגיעים לכסף, כולם מאמינים בשם. תראה, בבית הכנסת יש אנשים בתפילה חולמים. פטפטי, בלבלים את המוח. אתה מדבר בית כנסת, באת פה לדבר? חמור מאוד. אבל יש רגע אחד שכולם פתאום נהיים מקובלים, מכוונים. תראה איך שהחזן אומר, פותח את ידיך, אפילו מי שיושב. מה קרה? כסף, אתה השתגעת? עושים ככה? מעניין איזה כוונות הוא עושה שם. מה אתה עושה? כוון לקבלת השפע, אחי. איך תדע איזה חבילה הולכת ליפול עליי? שלא ייפול לך איזה פיגום, יא מבול. עושה ככה. מה קרה? כסף! מה אתה עושה? כסף, אחי! טוב! הבן אדם הזה הגיע לבית הכנסת. פותח את האחר, ריבונו של עולם. אני מתחנן אליך. בבקשה, עשה למען שמך, עשה למעני ואינך, עשה למען קדושתך, עשה למען עולליי, שנמצאים בבית צריכים כסף. אני שולח עכשיו לא טוב. מי יוצא? מה יוצא? חצי חצי, אני ואתה. שהלך לא הרוויח כלום. שבוע הבא, הלך לפסל. הלו, הלו, תקשיב טוב! אני אומר לך, וואלה, תעשה לי את הג'סטה הזאת. וואלה, אם אני מרוויח, שאני ארוויח. ואם אני ארוויח, מה שיוצא חצי חצי. הלך, הרוויח. בא לבית הכנסת, אמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אומר, למה? אתה אמיתי, ריבונו שם, ידעת שאם הייתי מרוויח, לא הייתי מחזיר, לא מביא לך כלום, אבל המטומטם הזה לא יודע שאני נותן לו כלום. או המטומטם לא מבין שאני נותן לו כלום. מי נותן חצי? אף אחד לא נותן חצי. יושב מרוויח, אומר, סתם אמרתי. אתם יודעים, היה איזה מישהו פעם נפל מהחלון. קומה 100, נפל. בוא לא של העולם, אם תציל אותי. אני אהיה צדיק, אני אהיה חסיד, אני אשמור שבת, אני אקיים מצוות, אני אהיה תפילין גם בשבת וגם בכיפור. אני אעשה הכל. נפל, לתוך בריכה. על איזה שטויות מדברים שנמצאים באוויר. אחרי שמקבלים, מבלבלים את המוח.